מערוץ היוטיוב שיר לוי, ואני כאן היום מטעם ויגן פרנדלי לבדוק את מסעדת אנסטסיה שנמצאת בתל אביב. זו מסעדה 100% טבעונית עם אוריינטציה בריאותית מאוד ברורה, ואני מאוד בעד הדברים האלה, ואני סקרנית להיכנס לבדוק, אז יאללה, בוא ניכנס. טוב, אז אנחנו מגיעים פה לסיום הארוחה באנסטסיה, ובדיוק קיבלנו מנות אחרונות, ואני רוצה לדבר עליהם רגע, כי אני טבעונית 5 שנים, ולא יצא לי לאכול מנות אחרונות טעימות כמו פה באנסטסיה. מנות אחרונות כל כך טעימות, הן מרגישות מושחתות, אבל העניין הם שהן 100% raw food, הן עשויות מאגוזי קשיו, מקוקוס, מתמרים, וזה לא יאמן כמה שזה טעים, פשוט מדהים. ממש ראוי לציין גם את מנות הגבינות שלהם, יש להם פלטת גבינות מדהימה פה עם גבינת רוקפור וגבינה קממבר, וממש כמו שמר צלם אמר, עם מזה גבינות טבעוניות, ממש לא צריך לאכול גבינות רגילות. ועוד ראוי לציין את האוריינטציה הבריאותית שלהם, יש בתפריט פה התאמה לאנשים עם סבילות לגלוטן, או לאנשים שמחפשים לאכול סופר פודס, והם גם עושים שייקים מדהימים עם המון ירקות ופירות וצבעים, וזה חגיגה לנשמה, ממש כיף. בסך הכל ממש נהננו פה באנסטסיה, ואנחנו ממליצים מאוד להגיע לבקר. אפשר למצוא את כל הפרטים באתר שלנו בויגן פרנדלי, ואנחנו מקווים שנהניתם לצפות, נתראה בביקורת הבאה. ביי!